סיבה לאף אחד מהאור. לא מתאימה, ישר נכנסנו לבית. הבניות שלכם, גרילנדו. אח שלנו, איך הלכת רחוק, ואז הגיע פסח ששברת לנו את הלב. לחלק בחינם, רק שיקחו את המשקל הזה ממך, זה יותר מדי. זו תקופה קצת מוזרה להיות בן אדם, הייתי מוותרת על הגוף.
חימום, הוא מפריד את השומן, ובין כל סינון לסינון כאילו חוף. תיאבון, טעים מאוד. תיאבון, כן. ראית? מאוד מאוד אחד. הוא שאל, זה נורא טעים. אוכל הכי... כל כך אהב את זה. לא מרעבדים ביצה? תמיד. מה?
אחד אחד כולכם. הייתי בעמק, מוריד את הירח